מה קורה? היי, אני מיכאל סוורדלין, עם אין. אני פחדתי שאני אתבלבל ואגיד סוורדליק, זה כזה מצחיק שיש... לא, זה סתם, אל תשימו לב לזה. מצחיק שכאילו נמצאו שני אנשים כאילו עם שם שההבדל הוא אות להרצות אחד אחרי השני ואפילו לא ידענו על זה כאילו ולא הכרנו אחד את השני, אז אני צריך... אני נורא שמח על זה, יש לי... לפני שאני מתחיל, מי פה כן מפתח ווב וג'אנגו? אוקיי, מה כל השאר עושים? נו, שמישהו יזרוק משהו. אוקיי, מישהו פה לא יודע פייתון? אני. אוקיי, סבבה. אז באתי לדבר על ג'אנגו אדמין, ובעיקר כל מיני נושאים קצת יותר מתקדמים. אז אני אעבור נורא מהר על כל הדברים הבסיסיים, כדי שכן יהיה לאנשים שלא ממש יודעים בסיס, אבל בעיקרון זה קצת יותר מתקדם, אז יהיה זמן לשאלות. כן, אז סוורדלין, אבל אתם יכולים לקרוא לי סוודר, כי זה מה שכולם קוראים לי, זה הניקנים שלי מאז הצבא. אז אני אספר לכם סיפור של איך אני התחלתי לפתח פייתון. או ג'אנגו ספציפית. לפני 3 או 4 שנים, בעצם אני כאילו התחלתי עם זה, וקצת פחדתי להשתמש באדמין. כל שאר החלקים של ג'אנגו ממש פשוטים, הכל פלאג אנד פליי, אבל האדמין תמיד קצת הפחיד אותי. ויש סיבה. למשל, זה סקרינשוט מאחד מהקבצים המיין של האדמין. העמוד הראשון הוא כולו אימפורטים. אני, כאילו, אותי זה מפחיד. ומישהו רוצה לנחש כמה זה 55 קילו בייט בשורות קוד? לא, אבל מי שאמר 1000 היה קרוב, 1400, 1500. אז כאילו זה לא קוד שקל להסתכל עליו ולעבור עליו, ואם מישהו היה עושה לי, נותן לי את זה לקוד ריוויו, זה לא היה עובר, אבל... הזמן התקדם והתחלתי לשחק קצת יותר עם האדמין, ובאמת התחיל סיפור אהבה, וכשהתחלתי לעבוד, כשהתחלנו בפיירפליי לפתח את המוצר שלנו, אז מההתחלה השתמשנו באדמין, וזה היה אחת מההחלטות היותר טובות, כי זה חסך לנו המון עבודה, ובסך הכל כאילו הוא גדל, הוא evolved, מה שנקרא, מאדמין הכי פשוט שקורה כשאתם עושים רג'יסטר למודל שלכם, עד למפלצת שסיפורים עליה אתם תשמעו היום. אז בואו נעבור מהר על מה זה אדמין, למי שלא יודע. בעיקרון, זה דרך להכניס מידע לדאטאבייס, בלי אשכרה להיכנס לדאטאבייס, כלומר בעזרת פורמים של HTML. אז זה ג'נרייטור של פורמס ל-HTML על פי המודלים שלכם. למשל, יש לי שדה של אימייל, אז האדמין יודע ליצור מזה פורם של HTML שמקבל אימייל. זה נורא פשוט, זה חוסך טון הזמן, במיוחד לאנשים שכבר מזמן נמאס להם לכתוב פורמים ב-HTML והכנסת מידע. אני בטוח שיש פה כאלה. לא? אתם... אוקיי. אחד מהדברים הכי טובים בזה זה באמת שמישהו אחר כתב את זה. כלומר, אתם לא צריכים לתחזק את זה, אתם לא צריכים שיהיה לכם הרבה HTML ב-source repository שלכם. הטמפליטים כבר כתובים, הם מעודכנים אוטומטית עם ג'אנגו. וזה מאוד customizability, שזה חלק ממה שאנחנו נראה היום, איך אנחנו עושים לזה customizations. בואו נתחיל מהנקודת מניעה הכי קטנה, widgetים. ווידג'טים, בעצם התפקיד שלהם זה לירוק HTML. ספציפית ה-HTML הזה הוא בדרך כלל אינפוטים שאליהם אתה מכניס את המידע שלך. נגיד אימייל, אז אתה מכניס לאינפוט הזה את האימייל שלכם, במקרה שלי metsweather.com, והפונקציה החשובה היחידה שאתם צריכים להכיר זה רנדר. היא פשוט יורקת HTML. אנחנו נמשיך לפורם פילדס, ששימו לב הם שונים ממודל פילדס. פורם פילדס אחראים לקחת את מה שהתקבל, כלומר למשל הכנסתי את סוודר, לנסות להבין לזה למה התכוונתי. בדרך כלל פורם פילדס יוצרים אובייקטים שהם מודל, כלומר ספציפית אימייל פילד, נכון? או מודלס נקודה אימייל פילד של הדאטאבייסט. זה קצת מבלבל, אני יודע, אבל הפונקציות העיקריות שצריך להכיר זה 2Python, שלוקחת את הסטרינג אמץ ודר, מבינה שזה באמת האימייל, ומכניסה את זה לפילד של אימייל פילד,
ואז validate זה פונקציה שזורקת ארורים אם זה לא באמת אימייל. פה נתתי דוגמה של שדה של מחיר, אז אתם רואים, הכנסתי בתור כמה זה עולה ABCD, וזה אומר שזה חייב להיות מספר. וזה נראה ממש יפה, ולא היית צריך לעשות שום עבודה בשביל זה, כאילו, שזה עוד משהו שאני שונא לכתוב, וזה data handling. Forms זה מה שעוטף את זה. כלומר, Forms זה רשימה של ווידג'טים. שוב, אני עובר על זה נורא מהר. יש לפורמים הרבה מאוד כל מיני תכונות משלהם, אבל הם בעיקר רשימה של פילדים, שבכל ביחד יורקים עמוד כל כך יפה. ככה נראה עמוד אדמין. ככה נראה עמוד אדמין customized. וform set ו-inline זה עוד משהו שקצת שווה להכיר. זה פשוט כשאתה עושה embedding לאחד מהפורמים של ה-foreign key שלך. כלומר, נגיד במקרה הזה יש לנו את הפורם למעלה שהוא flight itinerary, זה מה שאנחנו עושים טיסות, ולמטה יש את כל הסגמנטים שלו, כלומר הטיסות עצמן, לא רק את המטה דאטה. אז זה הטיול המהיר ברחבי, זה הטיול המהיר ברחבי הבסיס של פייתון אדמין. יש שאלות בינתיים? כן, הוולידציה מתבצעת בשרת. נכון, נכון. שוב, כל הקוד הזה זה קוד שרת. אני לא מדבר פה על שום... אם אני מדבר על JavaScript ו-HTML, אז אתם תראו. הכל פה מדובר בקוד שרת. יש ולידציות מסוימות... זהו, הסתיים. יש ולידציות מסוימות שקורות גם בצד לקוח, אבל אין לא הרבה מהן. כן, זה בעיקר... האינפוט, כלומר אתה לא יכול להכניס נגיד לאינפוטים מסוימים את כל מה שאתה רוצה, אם זה דרופ דאון אתה לא יכול להכניס שם ABCD. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה גרפלי. בואו נעשה את זה יחד, גרפלי. חייבים להגיד את זה ככה. גרפלי זה extension של פייתון, פייתון אפ, שהופך את האדמין מבמקום שהוא יראה כמו, לי אישית הוא נראה כמו Windows for Workstations 3.1 או משהו, עם כל הכחול הזה למעלה. הוא הופך אותו לראות יותר מודרני, הוא עושה לו כל מיני גרדיאנטים, פינות מעוגלות, אתם יודעים, דברים שהתרגלנו אליהם באתרים אמיתיים. וחוץ מזה, חוץ מהפייסליפט, הוא גם מוסיף כל מיני יכולות שבדרך כלל היית רוצה לכתוב לבד או לבכות שאין. למשל, אפשרות לסגור את האינליינים האלה שהראיתי קודם, כלומר אם אני סיימתי להכניס לשם מידע ואני רוצה לעבור להבא, אני יכול עכשיו סתם לסגור אותו, לפתוח אותו, כמו שעושים קוד פולדינג, להזיז את הסדר שלהם כדי לסדר אותם. אחד מהדברים ש... הם כל כך טריוויאליים, אבל אין אותם בפייתון הנורמלי, כלומר אין דרך פשוטה לעשות את זה בלי לשכפל טמפלייט של פייתון עצמו, של, סורי, ג'אנגו, קראנתי ג'אנגו. זה לשנות כל מיני סטרינגים. למשל, הסטרינג שכתוב בו ג'אנגו אדמין, שזה כאילו היה אחד מהשיפורים המשמעותיים באמת, כי עכשיו במקום ג'אנגו אדמין כתוב לנו בכל אחד מהם מה הסביבה, כלומר אם זה פרודקשן, האם זה סטייג'ינג, האם אני עומד למחוק את הדאטה של הפרודקשן במקרה, זה מאוד עוזר. ודברים כמו אוטו-קומפליט וסוויץ' יוזר, ויש לזה עוד הרבה פיצ'רים, אבל באמת אם יש לכם רק 5 דקות וזה הדבר היחיד שאתם תיקחו מההרצאה, תכניסו גרפלי. באמת שכל מה שצריך לעשות זה להכניס את זה לאינסטולד אפ שלכם וזהו, כאילו אתם כבר מקבלים אדמין הרבה יותר יפה. עוד משהו שאפשר לעשות בפחות מ-5 דקות זה ה-Django Related Admin Widget. כשיש לכם foreign keys בג'אנגו אדמין הדיפולטיבי, אם אתם רוצים לערוך אחד או להוסיף אחד בזמן שאתם עורכים את המודל המקורי שלכם, אתם צריכים לעשות דרך נורא כאילו קשה אחורה. צריך כאילו לגשת לרשימה של כל המודלים, לגשת ל-change view. זה חוסר לכם הרבה דברים, כי זה פשוט מכניס את כל האופציות האלה ישירות למודל המקורי. פה אתם יכולים ללכת ולהוסיף עוד foreign key, כלומר עוד מודלים ב-foreign key. זה מובן. זה עובד. כאילו, עובד גדול ממתוחזק בספר שלי. אני לא יודע אם זה מתוחזק. אתה חושב שזה לא מתוחזק? עובד גדול ממתוחזק, באמת. ברור. מה?
זה לא חלק מג'אנגו, זה אפ, זה גם אפ. בסדר, אז זה הבעיה שג'אנגו זה שווה. מעולה? לא, לא, עובד זה בהרבה יותר גדול. דבר אחד, שימו לב, שהאייקונים קצת קטנים יחסית לדרופ דאון. הדבר הבא, זה כן חלק מג'אנגו, זה פורום אסטס, קלאס בשם מידיה, שמכיל כל מיני CSS'ים וג'אבסקריפטים שאתם יכולים להכניס בלי לשנות טמפלייטים. שוב, לשנות טמפלייטים זה רע. לפחות אני נורא שונא את זה, כי כל פעם שג'אנגו מתעדכן, הוא גם משנה את הטמפלייטים, ואז אתם צריכים לעשות מרג'ים ודברים, וזה לא כיף. אבל לשנות התנהגויות בעזרת דברים שהם בריפוזיטורי שלי, כמו למשל CSS'ים או ג'אבסקריפטים, לדעתי זה מדהים. והמחלקה הזאת היא נותנת לך לעשות את זה. אז לכל מיני דברים קטנים, זה הרבה יותר טוב לשכפל טמפליטים של ג'אנגו עצמו. ודוגמה למשהו יחסית מגניב שעשינו עם זה, שעוזר המון, כי קודם היינו לוחצים בטעות על הרבה מהאייקונים, אז בקלות מאוד הוספנו דרך להגדיר את האייקונים. כל מה שעשינו זה CSS והכנסנו אותו לפורם שלנו. לא היינו צריכים לשכפל, אפילו לא יכולנו לשכפל את הטמפלייט שכאילו שם את האייקונים הקטנים האלה, כי הוא לא קיים, הוא בקוד. הם לא תרחו כאילו לעשות את זה טמפלייט. לא, זה לא נכון. זה לא נכון? זה לא נכון. מה זאת אומרת? יש בייס סייט. אבל זה לא חלק מבייסייד, זה משהו שה-related admin, זה אפ כאילו אחר, חיצוני, הכניס. בייסייד אתה יכול להוסיף CSS משלך. לא, נכון. מה שאתה אומר זה צודק, אבל אז אתה משכפל טמפלייט שבכלל לא קשור. הייתי מצפה שזה גם יהיה טמפלייטייסט, כי זה... זה חלק מעובד גדול מתוחזק. טוב, עובד מתוחזק, סבבה? בוא. ומשהו אחרון, אני בטוח שכולכם, כל מי שראה את האדמין ראה את ההיסטורי הזה בפינה. אני לא יודע כמה אנשים ניסו להשתמש בזה, אבל זה מאוד שימושי, כי א', זה אוטומטית שומר כל שינוי שאתם עושים באדמין עצמו. זה פשוט היסטוריה של הדברים שקרו למודל. אבל יותר מזה, לא בסופר קלות, אבל בקלות יחסית אפשר ליצור היסטוריה משלכם. כלומר, אם האובייקט השתנה מקריאת API או מאיזה סרוויס חיצוני או מכל דבר אחר, וזה נותן לכם לוג נורא קל, שאחרת אתם תצטרכו להתעסק עם ספריות הרבה יותר כבדות. יש ספריות שעושות את זה בצורה עם סיגנלים, עם דברים אחרים, אבל בתור משהו שבא עם ג'אנגו והוא lightweight, ההיסטורי הזה הוא מדהים, וכל מה שצריך לעשות זה logentry.objects.logaction, ואז שולחים לזה רשימה של כל מיני פרמטרים שחלקם מוזרים, כמו ה-content type, אבל צריך אותם כדי להבין, אי אפשר מ-object ID להבין בדיוק איזה object זה. וזה נראה נורא יפה, אני לא יודע אם רואים את זה, אבל ההיסטוריה תמיד נגישה לכם וזה מגניב. אז זהו, אז אוטומטית זה נעשה לדברים שהשתנו באדמין, אבל אם אתה עושה את זה, אם אתה כאילו עושה לוג אקשן, אז אתה יכול לעשות את זה מכל מקום שאתה רוצה. כלומר, מכל... בחשבון שזה משתמש את הג'נריק רלשן, זה יותר, וזה עוד רייטינג דאטאבייס. תיקחו בחשבון שזה משתמש בג'נריק ריליישן, וזה עוד ראיתי עם הדאטאבייס, זה נכון. זה שומר את זה בדאטאבייס. דרך אגב, זו עוד טבלה של ג'אנגו, היא פשוט מקבלת יחס יחסית מיוחד, כי היא היסטורי, כאילו. עוד שאלות? באמת, איך כלום? טוב, בסדר. יש לי שאלה כזאת, מי למד עד עכשיו משהו? זה בכלל לא מספיק, מה לא היה חדש פה בשבילכם? סייברינט? סייברינט, ביי, למדתי ג'אנגו. ואת כל זה הכרת? כן, כן. סבבה, חבר'ה, סייברינט. אז בואו נדבר על קסטומיזציות של התנהגות. בסך הכל, חוץ מדברים ליופי, בפורמים של אדמין יש גם הרבה פונקציונליות, וגם לה אפשר לעשות קסטומיזציה, זה הרבה יותר קשה, או לא הרבה, אבל קצת יותר קשה לרוב, בין קצת להמון יותר קשה. אז אחד מהדברים שעשינו זה Safer Login, האפליקציות שלנו,
האנדרואיד והאייפון, לא שול... כשמישהו עושה לוגין, לא שולחות את הסיסמה שלו לשרת, כי אנחנו לא רוצים את הסיסמאות שלכם. אנחנו עושים גם בקליינט הש. וזה עובד מעולה, אבל מה, הג'אנגו אדמין לא תומך בזה. אז היינו צריכים להוסיף לזה תמיכה, וזה כאילו הקוד שמחליף את ה... את הפורום בפורום החדש, זה גם משהו שבא עם ג'אנגו, אתה פשוט יכול להחליף את הלוגין פורום. זהו, זה כאילו הקוד. שוב, אנחנו לא היינו צריכים לשכפל שום טמפלייט, כל מה שהיינו צריכים זה להוסיף את הפאסוורד אשר שרואים למטה, גרסה מקוצרת שלו. זה כן JavaScript, זה כן רץ בקליינט סייד. אבל זה כאילו החזיר את, את היכולת שלנו לעשות לוגין גם לג'אנגו אדמין. אתה לא עושה לזה סולט? אני כן עושה לזה סולט. זה נושא כניצה בפליים? כן, אבל זה לא הסולט היחיד שאנחנו משתמשים בו. זה רק כדי שאנחנו לא נקבל את הסיסמה שלך. אחרי זה על השרת, זה משתמש במנגנון הנורמלי של ג'אנגו לעשות עוד סולט. הרווחתי שאם נגיד הקונקשן שלך לא מאובטח, נגיד מישהו עושה לך SSL סטריפ, הוא לא רואה את הסיסמה שלך. זה לא משנה, זה לא קשור לריבוט, אבל זה קשור למשהו שנקרא SSL סטריפ, נגיד אתה מתחבר אליי ב-HTTPS, במקום שלוח לי את הסיסמה שלך, נגיד פסוורד, אתה תשלח לי ג'יבריש. מישהו יכול עדיין לשבור את זה, כן? אבל מישהו יכול לשבור הכל. הרבה יותר קל לו להשתמש בפסוורד. HTTPS נעשה בכלל לפני שאתה שולח. נכון, אבל אפשר לשבור HTTPS, זה לא כזה קשה. זה תלוי בהרבה דברים. אם מישהו רוצה לדבר על זה, אני יכול לדבר על זה הרבה זמן, אבל... מה קורה אם אתה מעדכן את המשדרג את ההש שלך? לא צריך להתקן את זה. בגלל שזה קליינט הש, הוא יכול להיות אותו הדבר בין כל הפלטפורמות. מבחינת סקיוריטי זה משהו שהוא לגמרי סטנדרטי ואין כאילו... תלו פריצה לשי 1, אתה רוצה להשתמש בשי 2. אה, זה... בג'אנגו יש כזה, אתה יודע. נכון. אבל... איך זה קורה פה? אנחנו עושים... כמעט את אותו דבר שג'אנגו עושה, וזה פשוט לעשות מין טבלה חדשה, כאילו לא טבלה, שדה חדש שאומר אם אתה בסכמה הקודמת, ואז בפעם הראשונה שאתה עושה לוגין, אנחנו משנים לך את הסכמה, אבל שעה אחד עדיין לא פרצו, אז... בסדר, אבל יגיע עד היום ש... אני מסכים איתך, ויגיע היום שבו אנחנו נפתור את זה. זה מה שיש לך שאתה... סליחה? לא, לא. הסולט שונה לחלוטין, הסולט שבשרת הוא רנדומלי. אני אשמח לדבר על זה אחר כך יותר, אבל זה כאילו, כן. הרבה מומחי הבטחה בסייברית. הבנתי, אוקיי, מעולה. אז רגע, ואתם לא מכירים את זה שעושים את זה ככה? לא, ראינו בחיים. אז אתם שולחים את הסיסמה שלכם בקליר טקסט? וואו, אוקיי, נדבר אחר כך סייברית. אבל על השרת, זה על השרת, אבל... אני אסביר לכם אחר כך. סבבה, סבבה. אחר כך. בואו נמשיך לקאסטום פילדס אנד ווידג'טס. עכשיו, זה אחד מהדברים שהכי אין הרבה עליו דוקומנטציה, אבל צריך, לדעתי. כאילו, הדרך שבה אני למדתי את זה מלהסתכל על סורס קודים של אתרים אחרים, של פילדים וווידג'טים אחרים. בעיקר כי אין לזה הרבה דוקומנטציה, וגם כי זה יחסית מוזר. לכתוב פילד וויג'ט משלך זה קל יחסית, אבל לנסות להשתמש בוויג'טים אחרים זה כבר איפה שמתחיל להיות בלגן, אוקיי? ואני עוד שנייה אראה למה. אני רק אסביר מה ניסינו לעשות. המאני פילד אין לו אופציה לעשות נל, אוקיי? לא רצינו לעשות הקים כמו מינוס אחד אז נל, אז רצינו להוסיף צ'קבוקס קטן ש we don't know, וכשלוחצים עליו אז לא משנה מה יש בשדות האחרים, השדה יהיה נל. קראנו לזה הפלא ופלא, נעלבל מאני פילד. מאני פילד הוא משהו שבא עם הספרייה ש ג'אנגו מאני קוראים לה. אז זה מה שאנחנו עושים ברנדר, אוקיי? זה הרנדר של הווידג'ט של ג'אנגו מאני, זה גם יורש ממנו. ופה הדבר החשוב שאני רוצה להעביר, שוב, אל תכתבו כל שאנשים אחרים כתבו. ירושה זה מדהים, תוסיפו את החלק הקטן שלכם, כמו שאוספנו פה, אבל דבר ראשון שאנחנו עושים, זה מקבלים את הקריאה לסופר, אנחנו מקבלים את מה שג'אנגו מאני עצמו היה מחזיר. אתם זוכרים? פונקציית רנדר, זה מחזיר סניפט של ה-HTML. ספציפית זה מחזיר את הסניפט שראינו קודם, הסניפט שהוא בלי זה. אוקיי, הוא מחזיר את שני השדות האלה.
מה שאנחנו עושים זה הורשים ממנו, ואז גם מרנדרים pretty checkbox, אני אמשיך להשתמש בזה, ואז אנחנו מרנדרים pretty checkbox, שזה widget שלנו, שהוא ה-checkbox הזה שאמרנו, שהוא בא, שוב, שהוא widget חיצוני, אבל כאילו נוסף. בודקים מה צריך להיות, כמובן, האם הוא צריך להיות checked או לא, ואז קודם מרנדרים את ה-widget שלנו, ואז מוסיפים את ה-result, שזה, כפי שאתם זוכרים, מה שג'אנגו מאני ירק לנו. וככה כאילו, אם ג'אנגו מאני משתנה, אנחנו לא צריכים לעשות כל מיני מרג'ים מוזרים, אנחנו לא צריכים גרסה משלנו של ג'אנגו מאני. כל מה שאנחנו צריכים זה קוד שנראה קצת נכון לדעתי, אבל הוא עובד מעולה. וזה הווידג'ט שאנחנו כתבנו, כפי שאתם רואים, הוא בעיקר, הוא יורש מ-checkbox input, שזה משהו של, של ג'אנגו, זה כאילו ה-checkbox שאתה מקבל כשיש לך שדה שהוא בוליאן, והוספנו לו לייבל, וזה סיפור מעניין, כי כפי שראיתם לג'אנגו עצמו הוא כבר מוסיף לייבלים, ומסתבר שהוא פשוט מכיל את החוק על כל הלייבלים, והחוק הזה הוא float, float right, כן, לא, left. זה אומר שאתם לא יכולים להכניס לפורמים float משלכם, בגלל לייבל משלכם, בגלל שאז כאילו הוא גם ילך לו לפלוט לפט והוא לא יראה כמו שאתה צריך. אז היינו צריכים לצערנו לעשות פה קצת embedded style sheet כדי שלא נצטרך להילחם עם ג'אנגו. אז זה השאלות על הדבר הזה. אוקיי, גם את זה אני אחרי זה אגיד לכם איך עושים את זה. לא, אם יש לזה שם בעברית, לא עושים כל כך בעברית. סך הכל, הגענו לה, מה שכביכול, ההק הכי גדול שאני אראה לכם היום, ואני גם ממש אוהב אותו, מבחינת איך שהוא בנוי, אבל הוא מראה בערך מה הכוח של האדמין, כאילו, ושוב, מקרה שהיה לנו, כפי שאמרתי כבר, אנחנו עושים טיסות, אחד מהאובייקטים בדאטאבייס שלנו זה האיטינררי, שיש לו כל מיני סגמנטים. כל סגמנט זה בעצם טיסה אחת, ומה יש לטיסה? יש לה שני שדות. נכון. עכשיו, תחשבו שיש לכם האיטינררי כזה עם ארבע טיסות. זאת אומרת שיש שמונה שדות תעופה. וכל שדה תעופה הוא פורן קי אצלנו לטבלה עם עשרות אלפי רשומות של שדות תעופה בעולם. אם תדמיינו את זה, את הרנדר HTML שיוצא, יוצא שם שמונה פעמים אותו הדרופדאון, אותו הסלקט עם אופשנס של כל אחד משדות התעופה, שחוזר לעצמו שמונה פעמים, ובשלב מסוים זה פשוט התחיל ליצור HTMLים במגות, כאילו, שזה גם תחן את השרת, כי לעשות רנדר זה די קשה, וזה גם, גם כאילו גרם לזה שהלואוד טיים של עמוד כזה, של האדמין, יהיה בקו המעלה, וזה משהו שהוא לא נחמד, במיוחד שאנשים שמשתמשים בזה יושבים ממש לידינו, והם כאילו היו באים להרביץ לי. אז וחשבנו על לעשות כאילו סולושנים של אג'קס, אבל זה אפילו יותר גרוע, כי אז במקום CPU של המעבד, אתה כל פעם תצטרך לגשת לדאטאבייס, וזה אפילו פחות הנהיב אותי, כי אין שום סיבה שזה לא יהיה על הקליינט עצמו. ולא, אין פתרונות שהם non-אג'קס. אז נאלצנו לאלתר. איך הלתרנו? בעצם עשינו widget משלנו, שבפעם הראשונה שהוא נכנס לרנדר, הוא שומר את זה שהוא בפעם הראשונה, ויורק את כל ה, במקרה הזה airports, ל-window.airports. אוקיי? כלומר, יוצר אובייקט, כאילו, window.airport זה כמובן של JavaScript, אובייקט גלובלי window, הוא יורק את זה לשם, ו
זה אחד מהדברים יותר הקים פה, משתמש בself.class בתור סוג של סינגלטון, וזה עובד בגלל שאיך שפורמים מרונדרים, כל פעם שהם מתחילים להתרנדר, הם, זה כאילו, זה כל request, ולכן אין עדיין את הסינגלטון הזה בזיכרון, כל request רץ ב-memory, איך קוראים זה, ב-process. אני לא בטוח, נראה שיצאים זה בפוסים נפרדים, עם engines ושיט. אתה חייב, אין לך ברירה. אחרת מאיפה אתה תביא כאילו את האוטו קומפליט? מבחינה הזאת, Adject Solution חוסף לך המון המון? לא, כי Adject Solution כל פעם ניגש לשרת. אנחנו מחליפים CPU בדאטאבייס קולס. שהוא מתכוון זה לעשות את Adject Solution רק בפעם ראשונה. בדיוק, וזה מה ש... לא, אבל הפתרון הזה לא צריך אג'קס בכלל, הוא רק קצת הקי. בואו נמשיך לעקוב אחרי מה הוא עושה. בפעמים הבאות הוא לא מוריד יותר את ה... בפעמים הבאות שזה מרונדר, כלומר, נגיד ישו 8 כאלה דרופדאונים סלקטים של איירפורט, בפעם השנייה הוא כבר רואה שעשינו את זה, והוא לא מוריד יותר את הרשימה, ואז אנחנו משתמשים באוטו-קומפליט של jQuery, שהוא כן קורא את זה, והוא קורא את זה מהאובייקט הגלובלי, מה-window.airport-tags. וככה זה עובד, וזה באמת כאילו מוריד הכל רק פעם אחת פר פייג' לא פייג' של עמוד. אז בוא נראה, טוב ששאלת. אז ככה נראה הקוד שבודק. בעיקרון הוא בודק אם כבר ראינו הנאים ברנדר, אנחנו עכשיו שוב בפונקציית רנדר. הנאים הוא השם שנותנים, כלומר נגיד input, name שווה, זה מה שהname הזה אומר, ואז זה בודק אם כבר ראינו את הסוג tag הזה. אם עדיין, אם ראינו אותו כבר, אז הוא פשוט מתקדם, ואם לא, אז הוא מכניס אותו ובודק מה tag name שלו. את זה היינו צריכים, כי יש לנו שוב הרבה airports, לפחות שניים, וזה כל פעם מחזיר מספר אחר שלו. כלומר, שהנאים יהיה יוניקי. ואז פה אנחנו יוצרים ממש, כאילו אתם רואים, זה כביכול JavaScript. הנה, זה שם בווינדוס טאגס את מה שזה יוצר. אנחנו פשוט לוקחים את כל השמות ועושים דלימיטר של פסיק. והנה ה-JavaScript שיוצא. בסוף כאילו זה הטאגז האלה, כלומר או שזה יהיה ריק או שזה לא יהיה ריק. בפעם הראשונה זה לא יהיה ריק, אלא יהיה שם פשוט window.airport.x שווה והרשימה עם 10,000 איירפורט שיש. ובכל מקרה, לא משנה כאילו אם יש או אין את זה, אנחנו עושים אוטו-קומפליט של jQuery על הטאגים האלה. כלומר, it is guaranteed שהולך להיות את הגלובלי הזה, ואנחנו תמיד עושים עליו את האוטו-קומפליט. וזה מחלקה, כלומר, מי שיורש מזה, הוא זה שמחליט כאילו, א', מאיפה בדאטאבייס, אם זה איירפורטס או איירליינס, או כל טבלה אחרת שזה עושה לאוטו-קומפליט. ומה שיפה בזה שכאילו, זה כאילו סטייטפול. לצערי אין גישה קלה, האמת אני לא בטוח שבכלל יש גישה מהווידג'ט לריקווסט. אז אנחנו לא יכולים לעשות דברים יותר מעניינים, אז צריך לעשות את ההק הקטן והחמוד הזה. זה כמובן יצר הרבה בעיות, כאילו, הגיוני, מישהו פה חשב שלא היו בעיות עם הקים כאלה. גם העובדה שזה נכתב באחת בלילה, לא עזרה. אז באמת היו כל מיני קרשים, אם היו שני איירפורטס באותו השם אז זה בכלל לא היה מתרנדר, היה כל מיני בעיות מצחיקות עם אם כביכול היית יוצר פורם חדש אז זה פשוט לא היה עובד, אני כבר לא זוכר למה, אם מישהו שואל, אבל בסוף זה עובד. זה עובד, זה מפתיע, אחרי כמה ריפקטורים יחסית כאילו קטנים. אז כמו שאמרתי, טוורקס טריידמרק זה
עובד על המכונות שלנו. אנחנו מנסים לראות איך אנחנו כן יכולים להפוך את זה לאופן סורס, כי ידעתי זה משהו שקצת חסר. זה הוריד את הגודל של ה-HTML שרונדר ב, לא יודע, עשר, כאילו פי עשר, הוא קטן פי עשר, כי זה לא השדה היחיד שלא עשינו את האוטו-קומפליט הזה. בסך הכל, זה חסך לנו הרבה זמן, גם זמן CPU, ומאז שסיימנו עם זה, זה כבר לא היה סורס לבעיות. יש לנו בעיות אחרות עכשיו, למקרה שדאגתם, עם האדמין, אבל... אז מה למדנו? למדנו שלא צריך לפחד מהג'אנגו אדמין. אני כבר לא מפחד ממנו, אני מקווה שגם אתם. למדנו שיש הרבה דברים שאתם יכולים לעשות בפחות מחמש דקות כדי לשפר בצורה רצינית את, את האדמין שלכם. ולמדנו שעם מספיק רצון אפשר גם ליצור ווידג'טים וקסטומיזציות משלכם. צריך קצת ללמוד, להבין מה עושים לפני. שרתי את ה-about me לסוף, כי זה לא כזה מעניין, נכון? חוץ מהעובדה שאני עובד בפיירפליי, שזו חברה מדהימה, ויש פה הרבה אנשים ממנה שעכשיו יעשו הרבה וו. אנחנו מחפשים מפתחים, כמובן, גם... כן. ושאלות? יש לי כאילו עוד עשר דקות, אז אני פשוט אעמוד פה, כן. אני רוצה קצת להעלות את זה לדיון. אני חושב שדווקא אדמין זה הדבר הכי קל ופשוט לשימוש בג'אנגו, ובעצם מה שאני רואה שמפתחים חדשים בג'אנגו מתאהבים באדמין, נשבים בקסמים שלו, עד לרמה שהם מפחדים לכתוב view וform בעצמם. ובעצם אתה מגיע למגה אפליקציות שהן כולן באדמין כמעט בלי views. מה שהראית, form, framework, widget, זה דברים שהם קשורים לפורים. למעשה גם האינליינים זה דברים שקשורים לפורם framework, ואדמין משתמש בהם. דבר ראשון, אני רוצה לעודד מפתחים ככה, מתחילים בג'אנגו, שככה ברמה השנייה, לא לפחד, לכתוב לבד. זה גם מה שאני אמרתי, דרך אגב. best class view, זה להשתמש בפורים, יש לנו ספריות מדהימות, ג'אנגו פלובי פורם, ג'אנגו אקסטרה ויו, ג'אנגו בייסס, יוצרים לבד. בשבילכם גם אינליינים עם קלאס ב-5-6 שורות קוד, להשתמש, לא לפחד, לא ליפול לאדמין. אני חושב שאתה פונה לבד את הדברים, אתה יכול להגיע למקומות הרבה יותר גבוהים. לפחות של המלחמה שלך באדמין הרבה יותר גדולה מאשר התרומה שאדמין נותן. תביאו לבד כמה בייס קלאס שעושים צ'יינג'ס, משהו כזה, תגיעו לתוצאות לא פחות טובות ויותר מעניינות ויותר ספציפיות. אז אני אצלזל באדמין, אדמין כלי נהדר, מצוין. לא לפחד לכתוב views לבד, ולא להגיד שזה חוסר זמן, כי בסוף אתם תמצאו את עצמכם כותבים דברים כאלה. לא אמרת לגבי הגרפלי, אני חושב הסיבה הכי חשובה להשתמש בזה סוג של רספונסיבי. אז זה בעיה שיש באדמין. אני חושב שזה אולי הסיבה כמעט היחידה שהייתי משתמש בו, אחרת הוא ככה נחמד. לעשות קסטומיזציה לאדמין בג'אנגו דוקס יש הוראות פשוטות וברורות איך לשים CSS, להשתפר מאוד בגרסאות האחרונות, שעושים להם אוברייבים. CSS הם מאוד מאוד פשוטים וברורים, אפשר להגיע לתוצאות מאוד יפות, כולל סטרינגס, כולל הגדלים של האייקונים וכו' וכדומה. אז אני מאוד מסכים עם זה, ויש לנו גם custom views לרוב, פשוט לא מצאתי מקום טוב להכניס אותם, כן? יש פרויקט שנקרא ג'אנגו אדמין 2, שהוא ברמה של אלפא של פאי דני, אני לא השתמשתי בו על איזשהו ניסה, בלי לכתוב את כל האדמין מחדש עם custom views, יש פה מישהו שישתמש, נשמח לשמוע. מישהו? לא היה לך קונפליקט גרפלי ללמוד איזה משהו? תמיד כל היום מכניסים גרפלי? יחסית, היה לנו מקרה שגרפלי... יש קונפליקט, אז לא נתת גרפלי. דבר ראשון, איך קורא לך? אודי אמר דברים סופר נכונים ואני מסכים איתו. יש הרבה דברים שגם אני לא יודע להדמין, ויש הרבה דברים שלא טוב להשתמש בהם באדמין. אני מודה, רציתי לעבור פה על כל מיני פיצ'רים מגניבים שמקינים על החיים, אז נכון, נכון? תשתמשו גם בדברים מחוץ להדמין. ובקשר לשאלה שלך, היה לנו כמה בעיות עם גרפלי. למשל, הטמפליטים שלו לא היו מעודכנים לפייתון 1.8. ג'אנגו. ג'אנגו, כן. מה, יש הבדל? רגע, אני כבר לא... אז
אז אני אסביר לך בדיוק מה עושים. עושים פול ריקווסט, ואחרי שבוע זה כבר היה מעודכן. אני לא יודע למה אתה צוחק, כאילו זה פרויקט אופן סורס, זה מה שיפה בו. יש לי כבר לפחות איזה כמה פול ריקווסטים בגרפלי, של תיקונים, של טמפלייטים, כי זה מעולה. אני לא יכול לזרוק את זה סתם, רק בגלל שטמפלייט אחד כאילו לא עבד. אז תתרום לפרויקט הזה, פרויקט מגניב, מנהל את הבחור בשם סבסטיין, משהו כזה, הוא הכי ריספונסיבי שיש. כמו הג'אנגו אדמין, הגרפלי אדמין. עוד הערה לגבי הווידשט שכתבתם, הפילד הזה של האיירפורטס, אני חושב שכתרון הרבה יותר אלגנטי ופשוט, כמעט כל ספריית אוטו-קומפליט של ג'אבסקריפט היום מגיעה לתמיכה בלוקל סטורג', אתם מוסיפים משהו כמו דאטה URL לאיזשהו אינפוט, הוא פעם אחת בשבילכם פונה בשרת, מביא את הרשימה, שומר בלוקל סטורג', ופשוט עושה הכל בשבילכם. האמת יש לנו פתרון אפילו קצת יותר טוב מזה, של פשוט לא לשים את הדברים האלה ברדיס, אבל זה לא משנה. אני רציתי לראות את זה בתור הק מצחיק ובתור כאילו עד לאן אפשר לקחת את זה. אם מישהו טעה, אני לא ממליץ לכם לעשות דברים כאלה. אל תשתמשו בסלף נקודה קו תחתון קלאס בתור סינגלטון. זה מה שעבד באחת בלילה. זה הכי הרבה דיון שהיה על הדבר הזה ואני ממש שמח. עוד שאלות או הצעות לנו, דרך אגב, תרגיש חופשי, בטח. אנחנו נעבר על זה עוד שנייה. שאלה אחרונה? כן? מישהו משם? לא? אוקיי, סבבה, טוב, תודה רבה לכם.